מטילים מצור מוחלט על העיר עזה. ומשלח יקון פי אין קום קהרבה ולמי בס דמר. Gaza will become an area where people cannot live. זהו מאבק, יהיו כפי שנאמר כאן, מאבק בין בני האור לבני החושך. It's an entire nation that is responsible. אנחנו עכשיו מגלגלים בעצם את נקבת רזה, אם תרצה, נקבת עזה. אנחנו לא לוקחים בחשבון שחמאס הוא לא האויב, אלא כל עזה הוא האויב. זכור את אשר עשה לך המלאק, נצטבן. הם צריכים לזכור עם המלאק, הם צריכים לזכור את זה להרבה מאוד זמן. השתמשו הרבה בימים האחרונים במילה נקמה. אני לא קוראת לזה נקמה, אני קוראת לזה צדק. אני רוצה לשמוע פגזים וארטילריה כבדה. צריך להקים התיישבות יהודית בשטח רצועת עזה כדי שתהיה שם נוכחות יהודית לאורך זמן. שחררתי את כל המאפיות. אנחנו לא נדבר לאויב בשפה מערבית מלטפת, אלא בשפה ערבית. אז זה לא תחזור להיות מערבית, חמאס לא יהיה, חסל את הכל. כוח, כוח ועוד כוח. שלא, לא הם, לא אמא שלהם, לא הילדה שלהם, לא התינוקות שלהם. אני לא נרדם טוב בלי שאני רואה בתים קורסים בעזה. אני משטחת את עזה. אין לי סנטימנטים. אתם תמשיכו לרעוב, תמשיכו למות, הבתים שלכם ימשיכו להישרף. תינוק שם הוא אויב. כיתה באלף הוא אויב, אישה בהיריון הוא אויב.